אחרת קוראים לה קפוארה, זהו ריקוד המלחמה שכבר מזמן אינו עוד אופנה חולפת בארץ הזאת. מתברר שאנחנו ממש מעצמה בתחום הזה. בשבוע שעבר נערכה בארץ אליפות ראשונה בענף הקפוארה, על הריקוד שעשה את כל הדרך מברזיל אל ארץ הקודש, בכתבתו של יואב אבן. קפוארה, דבר ראשון, זו אמנות לחימה. אמנות לחימה אפרו-ברזילאית, אנחנו קוראים לה, בגלל שהיא התפתחה בברזיל, אבל מי שבעצם פיתח אותה היו עבדים שהגיעו מאפריקה לפני 400 או 500 שנה, שבתור מסווה של ריקוד או טקס אפריקאי שילבו תנועות של הגנה והתקפה, ובעצם פיתחו אמנות לחימה בסתר במטרה לברוח לחופש. אי אפשר להגדיר את הקפוארה כקרב או כריקוד, זה לא נכון. זה משחק שמשלב את האלמנטים. הרבה מעבר למשחק זה פולקלור של העם הברזילאי. זה הסמל של החופש של העם הברזילאי ושל העבדים נגד האדונים הפורטוגזים. העבדים האפריקנים בברזיל השתחררו מהאדונים הפורטוגלים שלהם כבר לפני מאות שנים, אבל מסורת הקפוארה הצבעונית שהותירו אחריהם במאבק לחופש חיה ובועטת, ולא רק בברזיל. ישראל, כך מתברר, הפכה בשנים האחרונות למעצמה עולמית בקפוארה. הקפוארה בישראל נחשבת שנייה טובה בעולם, אחרי הקפוארה בברזיל, כשגם בברזיל נחשבת מאוד ומוערכת על ידי ברזילאים רבים. 12 שנה אחרי שמטיילים ישראלים שחזרו מדרום אמריקה הביאו את הקפוארה לארץ, עכשיו כבר ברור, זאת לא עוד אופנה חולפת פה בישראל. כמעט בכל עיר, בכל מתנ"ס, בכל מרכז ספורט שמכבד את עצמו יש קבוצה שמתאמנת בצורה מקצועית. בשבוע שעבר התקיימה כאן, לראשונה, אליפות ארצית. נבחרת הבאה שתעלה לכוון את הכלים, נבחרת עידו מחיפה. 7 קבוצות העפילו לגמר הישראלי, כל אחת מהן ניסתה לצבור כמה שיותר נקודות על סגנון, טכניקה, זריזות, קורדינציה, קצב, מוזיקה ואפילו הומור. מי שהוסיף הרבה צבע לאירוע הזה הוא מאסטר סואסנה, שבא לכאן במיוחד מברזיל. הברזילאי החביב הזה, בן יותר מ-60, הוא אחד המורים החשובים ביותר בעולם לקפוארה. מאסטר סואסנה היה חבר כבוד בצוות השופטים באליפות. הקבוצה החיפאית הרשימה אותו במיוחד. לא ידענו למה לצפות, אבל הימרנו עם הקטע ללכת הכי אותנטי והכי קפוארה שיש, ואני חושב שהצלחנו, פגענו בול. מאות לוחמי הקפוארה, או אם תרצו רקדני הקפוארה הישראלים, מקווים שביום מן הימים תוכר אומנות הלחימה הייחודית הזאת כענף אולימפי. אגב, משמעות המילה קפוארה בפורטוגזית היא סבך יער. ככה זה. אנחנו יוצאים